אוקיי חברים, הצלחתי לעלות לארנה 11, תראו את הדרך הזה, דרך מטורף. אני הולך עכשיו לנסות לעלות איתו קצת ברביעים. אוקיי, כפי שאתם רואים, עכשיו אני רם בקלן טוב, ממש טוב. קבלו, הקלן הוא בעצם מקום 50, הוא היה קף 7, זה מטורף. אוקיי, אני הולך לתקוף עם הדיק ומה שיקרה, מה שיהיה. ואם אתם רואים את האילדראפט צ'אלנג', תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה איזה תקיפה איתו. קבלו ב8 ניצחונות אתה מקבל ג'יינט צ'סט, ב12 אתה מקבל 100 איל, ב6 אתה כבר מקבל 10 איל. וואי, זה איך רואים את זה? חצי רנד, אבל בטח זה יעלה 100, אז מזל שיש פתיחה אחד חינם. אני לא מתכוון לעשות את זה שוב, אלא בכן אני לא אסיר אותו, ואז יש סיכוי שאני אעשה את זה שוב. נתחיל לו פה את זה, נבלבל אותו קצת, נעצבן אותו. אוקיי, פאק. הוא יצא פשוט מניאק. פאק חברים, איזה השפלה, לא מאמין. אוקיי חברים, זה טיפה מפחיד. what the fuck, לא רלבל 3, אני חושב 3 בית. אוקיי, יאללה לי. חברים, הנה את זה. יופי, קודם מראה לעשו אחלה של דמג'. וואי, את האמת, אני מה זה מפחד מהפרקה הזאתי. או פאק. צריכתי לעצור את הפרקה שזה די טוב, אבל בצד שלי אני מפחד. למה זה מפחיד אותי? דק של פרקה ואלקטרו. אוקיי חברים, וואי הוא יצא מניאק. פעם באה ננסה לבלבל אותו עם הקובלין ברל. וואו חביבי, כל הכבוד לך על הפויזן שם, ממש עזר לך. הנה עכשיו נעשה לו הטיה קטנה. פאק. וואי חברים, זה מתחיל להפחיד. הורדתי לו בניין חברי. 10 שניות. אוקיי, נראה לי ניצחתי חברים. ניצחתי, יש. רואים לו מקס דרך אגב. אחלה זה. פאק. טעות את הסקרינשוט. טוב, סילבר צ'סט. יש לי 4 סילברים, זה נחמד. אוקיי חברים, זה הדק. 52,025 כסף גולד, כאילו מטורף. אז אני הולך לקנות את הבנדיט, אני מחכה משהו בסביבות החודש. את הלאמה ואת הלאמברג' כבר יצאו לי, אבל אני החלטתי שאני לא קונה, כי אני רוצה את הבנדיט, למרות שאני לא יודע אם היא כל כך טובה, אבל מעדיף אותה מלאבה או למברג'. מה שבטוח אחרי זה אני אקנה את הזה, את הלאבה, ואז
או את הנייטוויץ' או את הלבירצ'יק, לא יודע, כי הנייטוויץ' לא נראית כל כך טובה. אז זה הסרטון שלנו היה, מקווים שנהנתם. אם רוצים שאני אעשה לכם את ההיל צ'לנג' אז תכתבו בתגובות. ואני לא יודע מה להגיד לכם, רוצים אני אקנה 55,000 הייתם מתים. את זה הייתם מתים. חיצור, זה הסרטון שלנו, מקווים שנהנתם. תנו בסאב ותנו בלייק בבקשה, זה ממש עוזר. ואם אתם רשומים כבר, עדיין גם להראות לחברים שלכם, זה ממש יעזור לי. גם את הפתיחת תיבות שהייתה משהו נדיר, אני ממש אשמח שתעזרו לי. ואם תעזרו לי, אולי אפילו אני אצלם את הדראפט צ'סט כשאני אגיע ל4,000. טוב, אז זה הסרטון שלנו מהיום, מקווים שנהנתם. יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא חברים.